אתה טיפ-טיפה טיפש, רוצה טיפה להתייאש. אתה חושב שאין לך כלום? תשתמש במה שיש. יש לך נחישות, צ'ק, יש לך רצינות, צ'ק. מה שחזר זה כסף, אין לך אפילו צ'ק. סלסל זה קשה, אז תתחיל לרפרק. את החשמל תלתק, ותזרום בלי עתק. ואם זה לא זורם בדיוק, תיקח עותק בטקווי. כדי שאם זה ייתקע לא תשמע כאילו גיי. אני רוצה להיות כמו לוקאץ', כי הרב שלא שוחט. אכלתי כריך בתוך פיתה, והפיתה בבגט. זה לא עזר, אני רזה רזה. הביאו לי חזק כזה, אמרו לי תנסה את זה. הגוף שלי חרבן את זה בן. אני לא אומר חצי, הכוס מלאה. אני מאלה עם הספרייט בבקבוק בהפסקה. אני חמצה שבורה, בלי אצבעות רק כמה. אז מה שאיצ'ר ממך, אני אתרום למדע. כולם מסביבי מתחילים לאבד את זה. מנסים כמוני, הם רוצים למסחר את זה. אבל רק אני האחד פה שעושה את זה. לי קטע מסחרי ואין טעם לשפר את זה. אני לא הולך לפי הספר וגם לא לבית ספר. תיזהר אם אתה הייטר שלא תגמור בקבר.